אני פותחת את הסרטון הזה בתפילה שכל פעם שיהיה לי כוס נס קפה ביד, יחכה לי ליד הנס קפה עוגיה אחת כזאת, כי אם עלה אין דבר מושלם יותר מהעוגיות האלו. בואו תראו גם איזה קל להכין אותם. זה 150 גרם חמאה רכה, אפשר שמן קוקוס ו-100 גרם אבקת סוכר לשקית אחת. כוס של שקדים זה גם חבילה. קאפ של תמצית וניל, 3 קפות של פודינג וניל, 2 חלמונים וצריך לשמור את החלבונים, 2 כוסות של קמח, 2 קפות מלאות גרידת לימון ו2 קפות של סירופ מייפל ורבע כוס חלב. זה הכל. מערבב עד שיש לי בצק חלק רך כזה וכיפי לעבוד איתו, ואז אני בעצם עושה נחשים, כאילו ארוכים כאלה ודקים, אתם רואים ככה. אני חוזרת לחלבונים, תובלת בהם בעצם את כל האצבע, ותובלת עוד פעם בשקדים שלי, ואז זה נראה ככה, תראו, זה כבר נראה מושלם. סדרת בתבנית, הופעה 180 מעלות 10 דקות בלבד, ויש כאן ריח משגע של המייפל עם השקדים, הלימון, אני כבר לא יודעת איך לקרוא להוגיות האלה. אבקת סוכר, ויש לנו כאן את האצבעות הכי טעימות בעולם, בכלל ליד קפה זה כאילו מושלם, זה הדבר הכי טעים שיש. אז המתכון המלא והכתוב מחכה לכם אצלי באתר קונדיטור איטליה. אתם חייבים להכין אותם, לשתף ולספר לי כמובן איך יצא. נפגש בסרטון הבא.